מה, עדיף שחק פורטנייט או ללכת לאימון? אוי, שטויות. שטויות. זה לא שאלה באמת. אימון חד משמעית. אני ילדתו, אני בן 17 ואני מר ישראל לנוער. בן, אני בן 18. זכיתי במקום הראשון בקטגוריית נוער עד גיל 18. אני אלכס, בת 18. אני מתאמנת כבר משהו כמו שנתיים וחצי. בהתחלה זה, אתה יודע, נראה לכולם מוזר. אתה מרגיש תגובות לא מפרגנות. ילדים קטנים מדברים אליך מאחורי הגב, ומה הוא עושה, איזה שוויצר והכל. חלק עושים לך בדיחה. את שרירית מדי, את נראית כמו גבר. זה נראה רע. תראי מניעה ממך, זה יותר מדי. אתה גדול מדי. כל הסטיגמות שיש, אתה יודע. יש בנים שמפחדים ממך? לא שאמרו לי את זה בפנים, אבל אני בטוחה שכן. הייתי ילד מאוד מאוד שמן, עם ביטחון עצמי מאוד נמוך. לא הייתי מוקף בהרבה חברים. לא אהבתי את איך שאני נראית פעם. הייתי חותכת את עצמי ומתמודדת עם דברים בצורות פחות טובות. התחלתי להתעסק בפיתוח גוף כשהכרתי את בן, את הבן זוג שלי. ברגע שהכרתי את המכון וניצלתי את התחושות הפחות טובות שבי למשהו בשביל עצמי, הרגשתי שאני גם לא פוגעת בעצמי, גם עוזרת לעצמי וגם שמחה יותר. ברגע שאתה מתחיל, אתה ישר כבר רואה את השינוי הזה, וזה מביא לך המון כוח. בעיקר אם אתה בא מהמקום הזה שאתה ממש לא אוהב את עצמך, ומת לשנות משהו עם הגוף שלך. בתחום התחרותי נחשפתי בעיקר באינטרנט. הסתכלתי ביוטיוב וראיתי, אני זוכר סרטון של ארנולד שוורצנגר, מתחרה במאולימפיה 1980. ישר נדלקתי, ישר היסטוריה בראש. אבא שלי, זה נראה לו מוזר. אתה יודע, אבא רוצה להגן על הבן שלו. דיאטות וכאלה, אירובי, זה מאוד מפחיד, מאוד מסוכן. אבל אתה יודע, שהורים רואים שאתה באמת רוצה את זה, אז כמובן שגם מתחילים לתמוך בזה. אתם פשוט טוב, אז כאילו טוב לו שיעשה את זה, אבל יש הרבה שאלות בדרך. הם חושבים שאני קצת משוגע. אבל הרוב זה מבנים. כל ראש של ילד זה ראש שהוא שונה לגמרי. אני אישית מרגיש שמעבר למאמן, אתה צריך לתת מעין חזות הבאית, לדעת איך להעביר לו את הדברים, שכל מה שהוא עושה לא ישתלט על החיים שלו. פיתוח גוף זה ספורט כזה שאתה צריך להיות בו 24/7. זה ספורט של תשוקה. כדי להצליח בתחום הזה, לפחות בארץ, צריך לקחת כמה הקרבות מהחיים שלך, מהבריאות שלך, ולנסות להתקדם כמה שיותר כדי באמת לעמוד בלבל שהולך ועולה עם כל שנה. זה לא מסוכן מבחינה בריאותית. נזק יכול לקרות לנער בדיוק כמו שקורה לאדם בוגר, אם האימונים הם לא נכונים, אם התזונה היא לא נכונה. הרבה מהזמן לא באמת הלכתי לבית ספר. לפעמים אני מוותר על יציאה עם חברים כי הם רוצים לצאת בשעה מאוחרת מדי. ואני חייב את הלפחות 8 שעות שינה שלי בלילה, כי זה הזמן שאתה הכי גודל ומחלים ומכין את הגוף שלך לאימון הבא. יש לי 6 ארוחות ביום. 6 ארוחות? קופסה, פריחיות אורז, 3 ביצים, והייתי מסליחה את כל הכיתה. ומה אתה חושב על כל העניין הזה של הסטרואידים? אני לא אגיד לך בעד או נגד, אבל מי שרוצה מגיע לזה ויודע מה לעשות. הייתי בתחרות אחת. אפשר להגיד שהתכוננתי 20 ומשהו שבועות, כי כל גרם של חלבון, שומן, פחמימה, כל קלוריה ממש מדדתי. הדיאטה, החוסר באוכל, זה יכול נורא לדכא אותך, להשפיע על המצב רוח. נהייתי חטובה ועל רמת תת משקל קשה. שקלתי בשלב הכי נמוך בדיאטה, 47.2. אתה יכול למצוא את עצמך בחודש-חודשיים האחרונים של ההכנה, ממש כמו זומבי, מדבר בצורה אדישה, אין לך ממש כוח לאנשים. שוב נתן את זה. ערב רומנטי בבית היה אירובי. שתינו לא ידענו למה אנחנו נכנסים באמת, כמעט נפרדנו. איך היה בתחרות הזאת? היה התרגשות מטורפת, וזה כיף, זה כיף פשוט לעמוד על הבמה עם הפוזות. בוא נגיד שלא הייתה לי כל כך תחרות, הייתי נורא בסטרס, ואיך שעליתי על הבמה חטפתי שוק, פחד קהל וחוסר ביטחון עצמי, ופשוט ירדתי מהבמה. מה נגיד? מול קהל, ככה לעשות פוזים. אני אומר לעצמי, אוקיי, עכשיו אני עומד לעמוד על במה, בתחתון, ולעשות תנועות מול החיות שלי, אבל התעלמתי מזה ממש באותו הרגע. זה לא תחתון, זה כבר אומנות.
כאילו זה משהו שעבדת בשבילו כל כך קשה, ופה אתה מציג אותו. אחת המטרות שלי זה לחזור לשם ולהישאר שם ולהראות לעצמי שאני יכולה לעשות את זה. לחזור לבמה, להישאר עליה ולקחת את הגביע שמגיע לי.